אהלן חבר'ה, היום נלמד איך להוריד משחקים מלאים דרך תוכנת uTorrent בחינם למחשב. אז קודם כל נכנסים לגוגל ורושמים uTorrent Download Free. אז לוחצים על הראשון, אז לוחצים למטה, כתוב בירוק Download Now. אז זה בעיקרון מוריד את התוכנה, ואז זהו, יש לנו את התוכנה. צריך להתקין וזהו. אז בשביל להוריד את המשחקים צריך להיכנס לאתר The Pirate Boy. אז גם נכנסים לראשון וכותבים את שם המשחק שרוצים להוריד, למשל Call of Duty Black Ops. אז לוחצים על קטגוריית Games, ואז Pirates March, שזה חיפוש פיראטי. אז בוחרים מאיפה רוצים להוריד את המשחק, ואז לוחצים על מתחת לדאונלוד Get is Torrent. אז עושים אישור, ואז זה מוריד את המשחק. אז אני מקווה שעזרתי לכם, ואם אתם רוצים לזרז את התוכנה, כלומר לזרז את המהירות של ההורדה של המשחקים, אז אני אתן לכם קישור. אז יאללה ביי.